וצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לא אבס, הייתה יהודה לקודשו, ישראל מן שלא אותיו. הים ראה בינוס, בינוס, הידן יסוף לאחור, הערים רקדו כלים, רקדו כלים, גבעות, כבני צון, כבני צון. מלך הים, קיטנוס, הירדן, תסוף לאחור. הערים רקדו כלים, תרקדו חילים, גבעות, כבני צון, כבני צון. מלפני אדון חולי ארץ, מלפני אלוהי יעקב, האופי הצור הגמיים, חלמית למיינו. שיר המעלות, אני לא יודע אם נפרד. שיר... לאט, אין לי עוד כוונה, לא?